בוקר טוב חברים, אני רוצה להגיד ולהודות לחברת אלמוג פיננסים, ששירות וייעוץ וזכויות לכל מי שלא מודע ויודע, והם עוזרים וממש מדהימים שלא הייתי מודע, כספים ששכבו לי ורציתי אותם ולדעת מה קורה איתם, בזכותם הכספים אצלי, וברצוני להודות לכל מי שרוצה ייעוץ והכוונה ושירות ויחס, ובאמת הולכים עם הבן אדם עד הסוף, עד שמוצאים לו את המגיע, את הזכויות שלו, ממצים. אלמוג פיננסים, באמת שיהיה לכם חג שמח ואור ושמחה, ותמשיכו בדרך שלכם, ופשוט שמח, מאושר. ועוד הרבה אנשים שאני הייתי ממליץ ורוצים יבוא אליכם. אז תודה, יום נעים והמון תודות.